הבה נדגים את עקרונות הסיסטמטיקה. זוהי משפחה של פילי סוואנה אפריקאים שצילמנו בשמורת קידפו באוגנדה. פיל הסוואנה הוא בעל החיים היבשתי הגדול ביותר ומשקלו יכול להגיע לעשרה טון, וגובה הכתף שלו מעל 4 מטרים. הפיל הוא יצור אינטליגנטי בצורה בלתי רגילה, ובעל יכולות תקשורת מפותחות והתנהגות חברתית מרתקת. ניחשתם, זו החיה האהובה עליי ביותר, ולא בכדי היא מופיעה בשם הקורס. כאן אנחנו רואים עדר של נקבות והפילונים שלהם בדרכם למים. הזכרים, שהם גדולים יותר, חיים בדרך כלל בעדרים נפרדים. אנחנו נשוב ונפגוש פילים הרבה בהמשך. פיל הסוואנה שייך לסוג פילים אפריקאים שיש בו עוד מין, פיל היערות האפריקאי. במשפחת הפיליים יש מספר מינים של פילים אסיאתיים. בעבר גם הממוטה שנכחדה הייתה חלק מהמשפחה. הפיליים שייכים למחלקת היונקים. היונקים שייכים לתת מערכת החולייתנים ושייכת לממלכת החי.